שלום חברים, כאן אני יובל יובל. היום אנחנו נשחק ב-The Party Games 1. אני רגע באמצע היי. ואני עם גלימה, יש. שאנחנו... אתה יכול לעשות את הסרטון? שנייה, חכו. חזרנו והיה לנו בעיה טכנית קטנה. שקפת שהוא ישראלי. ילד! למה כולם עם גלימות ואתה לא? בלתי אפשרי, נראה לי גלימות זה הסטייל החדש של מיינקראפט. נכון. איפה זה? זה לא התחיל אפילו. זה התחיל! יש, אני לבדי. שיט. אני לא לבדי. אני לא רואה. F5. ויש, אני חי. אני לא. פאק יו. שיט. כמעט מתתי. יובל, אתה מת? מהר. יש, בדיוק בזמן. אני לא כל כך. אני פרו אנד נוב. לא הוגן, המגרם שלי נתקע. כן הוגן. זה המגרם שלי לא יכול לרדת. שיט. יש, אני עדיין חי. אני אצטרף לך, אני אגן עליך. אני אגיד לך מתי מותר לדחוף. תשאל! יו, כמעט מתתי. אני מלך בזה. שיט. יש לפחות אני בטבלה ויובל נוב. ומה זה וולקאנו? זה יהיה גרוע יותר מתמיד. אני מלך בוולקאנו. לא, פה. יש, עליי להסתדרות. לא, פשוט נפלתי. הראש שלי היה אדום. שיט, גם אני. אנחנו אחד אחרי השני. הפכתי לסטייק. אני סטייק. יש, אני מקום רביעי. יש, אני מלך בזה, אני מלך בזה, רגע. נכון, אבל יש לי כבוד. כן. וגו. שנייה. זה לא מזיז אותי. אני נוב בזה. אגב, אנחנו נשחק סורייל גיימס. לא. משחקים. לא. משחק אחד בסורייל גיימס. חזרנו והיה לנו בעיה טכנית קטנה. כן. כן, אני עקפתי תגובה לפחות. טרמפולינה, אני מלך בזה, אני מלך בזה. אני מלך בזה. אני יודע איך לשחק בזה טוב. בוינג. בוסטר! צריך בוסטר. אצל מי הבוסטר? שחק, חכה. נו, אני חייב את הבוסטר. נעשה גם משחקים? לא, נו די. איפה הבוסטר?
בוסטר! הנה אתה. בוינג. בוסטר! שיט, נו, כולם לוקחים את הבוסטר. שיט. כבר תקפתי את יובל שוב. אני מלך בזה. אני כל כך הולך לתקוע את כולם. אני השחור. כבר תקעתי מישהו. שיט, שיט, כמעט תקעו אותי, כמעט. אני תוקע את הירוק. לא, יובל איזה מניאק. למה קלעת אותי? איזה חרא. לא יודעת מי זה השחור. אמרתי שאני השחור, איזה בן זונה. למה? סליחה. תלכו בי, בסדר? אני אתן לך לכמה מתישהו, בסדר? עכשיו תן להם לקלוע אותך. בסדר, סתכלו אותי. לא, יש פה אחד שבקושי זז. לא, לנו יש רק נקודות. הנה, הוא פה בסוף. יש! אני פרו בזה! אני פראונד נוב בזה. כאילו כולם פרואים בזה. פרואים? אני פרו. פרו. אני בלאגים. אני בלאגס. דבדם. היי, הורגים לי את החזירים. פרות. הרגתי פרה. אני מקום ראשון. יש. פרה. הן מהירות. מהירות מאוד. מה, איך עברתי למקום חמישי? טוב, לפחות אני למקום אחרון. שיט, הרגתי אחד שמוריד מינוס. הרגתי פרה. יובל עוקף אותי, פאק. עקפתי. מקום שני. יואו, אני מלך. היי, זרקת אותה מולי. אני יודע. ואני בצהוב. חזירים שלנו, חזירים תל אביב. הזין שלי נמצא בזין שלי. הזין שלי נמצא בתל אביב. חרבן. מה? הזין שלי נמצא בזין שלי. לזיין. איך לגור בחיפה? איך לגור בחיפה? מה? איך לגור בחיפה? מכבי שלנו, מכבי תל אביב. בקיץ בסתיו. תל אביב. מה? איך מכבי תל אביב? גם אני. כדורסל. אני איך אוהבת חיפה בכדורסל. אני גר בחיפה. בסדר. יאללה, אני רוצה... תיכנס. פרשוט. אני אומרת, תחזיר המיוחד פרשוט. ואני מכניס עוד אחד. הכנסתי 2 במכה. יש פה מישהו, מה זה נוב? שיט, הכנסתי בטעות למישהו. איזה נוב אני. נוב. אני מלך בזה, עושים את זה ב-F5. ב-F5. כן. אני לא אוהב כל כך לעשות את ה-F5 הזה. בום. אני כזה נוב, נפסלתי על ההתחלה. אני בדרך כלל ניצחון. כן, אני אזיין את האחות שלי. כן, אני כן. יש! פאק! זה באג. לא הייתי אמור למות כאן.
לא! אני נוב! כן. איך זה יכול להיות שאני מקום שני? אני די כבר כסף מס. אתה מקום ראשון, אתה בן 1000, אתה עוקף אותי במקום אחד. מקום ראשון. אתה כזה נוב, אתה כזה נוב. זה היה לך רק בפוקס. אז אני אהרוג כאן אותך. אז יאללה, לך תמות, יאללה בן זונה. אז יאללה, לך דיין, למה מי אתה? עושה זין. אולי תסתום כבר? פוט מי. אתה לא, אני מקום אני עוקף אותך. אני אעקוף אותך. טק, פוט מי. אני אעקוף. תפסיק לקרוא לי ככה. הרסתי עליך. קיבלתי 10 קוינס. אז ביי חברים.